התחלתי. מה קורה אנשים? אנחנו מגונום, יום רביעי, היום הכי כיפי בשבוע, קורס אילנאים, אנחנו בגן הבוטני האוניברסיטאי בתל אביב הפעם, ובמעבדת חקר ה... בואו תראו איזה דבר מטורף. קצת קריפי, אבל יאללה, בואו תסתכלו. טאטאטאטאם, טאדאם! וואו! זו מעבדה לחקר השורשים. בקומה מעלינו יש את הצמחים האלה, פה יש קודם, היביסקוס, פלה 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 מזרחי. מעבדת חקר השורשים באוניברסיטת תל אביב, כאילו הגן הבוטני הוא חלק מהאוניברסיטה. למעלה יש את הצמחים, יש פה מערפלים, פעם בכמה דקות זה נותן פול סיפול, זה לטובת מחקר. השורשים לא באמת מייצגים את הדבר האמיתי כמו בטבע, אבל תראו איזה דבר מדהים זה. ההיביסקוס, עוד שנייה נעלה למעלה לראות איך הוא נראה. זה פשוט דבר מדהים, מדהים, מדהים. נדיר שאנחנו באמת יכולים לראות מערכות שורשים אמיתיות בעיניים שלנו. אז שוב פעם, מעופל, חשוך, הפרוג'קטורים נדלקים פה עם חיישן רק כשנכנסים, אבל 99.9% מהזמן זה חושך מצרים לגמרי, כי זה מה ששורשים אוהבים. ותראו איזה כיף זה, הכי קרוב שאפשר לראות את זה בחיים שלנו, זה בתוך ביובים שקוראים לייעוצים, או שנסתם בביוב וקוראים לאינסטלטור, אבל זה פשוט פשוט מדהים. ושוב, לרוב זה פה שיחים קטנים, תחשבו מה היה קורה אם המעבדה הזאת היו מגדלים בעצים, כמו פיקוסים או דברים כאלה, זה היה פסיכי לגמרי. יש לנו פה את המנצח, לדעתי זה ההיביסקוס. ושאלו אותנו פה על היונקות, אז היונקות בשורשים זה האיברים הקטנים ביותר. פה ממש קצה השורש זה יונקת. רואים את זה בצימוח חדש וצעיר, רגע נחפש צימוח חדש וצעיר. אם אין צימוח חדש וצעיר, אז אין יונקות. היונקות זה שוב פה, הנה הקצה, רגע זום זום, זה היונקות. משם בעצם הצמח מושך את המים, את רוב המים. הנה גם פה, אלה היונקות, קצוות השורשים. אם השורש כהה יותר, זאת אומרת שהוא כבר מנוון וותיק, אם הוא בהיר יותר, עוד פעם, כל שורש והסוג שלו, אז אם הוא בהיר, רגע להפעיל את החיישן, אם הוא בהיר, אז זאת אומרת שהוא צעיר ורענן, ושוב זה משתנה בין צמח לצמח. חיישן, חיישן, חיישן. הנה החיישן. הפענו, ונתרד. שולה, יש שם גלאי כזה. אז זהו. אז זה ההיביסקוס ווי, המנצח. נעלה למעלה לראות. יאללה, בואו. אז כפי שאמרתי, אוניברסיטת תל אביב, מעבדה לחקר השורשים. בכוונה התחלתי מלמטה כי זה מגניב להלאה. זהו. ככה זה נראה מלמעלה, רגיל. שימו לב להיביסקוס, איזה גודל נוף. וכמה שורשים היו לו שם. אפשר לראות פה את הדברים של שפלרה, מה זה? אין לי מושג מה זה, אבל זה דבר יפה, נראה כמו פומלה. איזושהי ביגוניה כלשהי, מדהים. אז זהו. אפשר לראות מערכות שורשים של חד פסיגים, של דקלי וושינגטוני, או דקל תמר, או דו פסיגים, או רב פסיגי, שיש פה סוג של ערר. הנה זה נותן עוד פולס מים. או של הקודן. אז זהו חברים, בני תירן אנחנו מגרונום. איזה כיף שיש דברים כאלה בארץ. באמת, בכל הגנים בוטניים שהייתי בחול לא ראיתי דבר כזה. באמת חוויה. תחשבו שהיה פיקוס קדוש כזה, בתוך חממה כזאת, זה היה כל החממה שורש אחד גדול. ואנחנו מגרונום. יאללה ביי.